כן, שלום וערב טוב לכם, ערב טוב יעקב ברדוגו. ערב טוב ליטל. מסכמים שבוע פוליטי סוער. שבוע פוליטי. סופרים את הימים עד הבחירות. שבוע פוליטי ועוד כל מיני דברים ליד הפוליטיקה שמשפיעים על הפוליטיקה, תוך כדי הפוליטיקה. כן. קורונה זה גם פוליטיקה. בחרו איזה נשיא חדש מארצות הברית, מאור קטן ככה. השפיעו אותו, יותר נכון, בחרו אותו מזמן, כבר לפני זמן רב. כן. כן, השפיעו נשיא בארצות הברית, הוא כבר סגר את הצינור נפט לקנדה, 1,000 מקומות, 10,000 מקומות עבודה, 2 מיליארד שקלים. התחיל את המגעים על פרויקט, על חידוש תוכנית הגרעין האיראני. מחפש את הכבש שהשחט אותו כדי לעשות סולחה עם הציבור האמריקאי, כנראה אותנו דרך האיראנים. כן, אבל אנחנו עוד נגיע לכל הדברים האלה בהמשך. ממש לפני שעה קלה מתפרסם ששר הביטחון, בני גנץ, בוחן אפשרות להוציא את גלי צהל ממערכת הביטחון, או בכלל לסגור את התחנה, כמי שמשדר בגלי צהל, מה יש לך לומר על זה? אז בואי נדייק. שר הביטחון בני גנץ ישב עם שר התקשורת, גם כן בני גנץ, וביחד הם תקסו עצה עם שר המשפטים, שהוא גם כן בני גנץ, והשלושה האלה תקסו עצה, בני גנץ עם בני גנץ עם בני גנץ, ובני גנץ לא הבין האם הוא גנץ או בני, כן. ואז שלושתם הלכו ביחד לראש הממשלה החליפי בני גנץ, ושלושתם גם יחד ישבו איתו ותקסו עצה, ואז אמרו, אנחנו נקים ועדה של בני גנץ עם גנץ בני, ועם בני בני גנץ, ועם גנץ, ולא נלך לבית ספר, כן. לא נלך לבית ספר, עד שנכריע בסוגיה הזו של גלי צהל. ובכל זאת, מה אתה חושב על הצעד? יש לומר אמיץ מגיע מפיתו של בני גנץ, לא? כן, אני חושב שהליברליזם וחופש הדעה של בני גנץ כל כך, זו הסוגיה שחשובה לו, רק לשם כך הוא נכנס לממשלת הקורונה, ושימי לב, היועץ המשפטי מנדלבליט, עד עכשיו, עד רגע זה, לא נתן דעתו, כי אנחנו נמצאים, אמרנו 60 יום לבחירות, נכון? כן, כן. אסור מינויים אחרים, לא למנות מנכ״ל, לא אבל זה כן. בני גנץ עם גנץ בני, בוא נגיד ככה, אתה יודע מה, אדוני ראש הממשלה החילופי, תתעסק באודי A8 שלך, תתעסק שם עם הוד בצר המנכ״ל שהגיע מהרבנות הראשית, אולי הוא אפילו יועץ לך כרגע על הרבנות הראשית, עזוב את הפרח הזה שקוראים לו גלי צהל, לא בגלל שאני שם. בגלל שסוף סוף... אגב, גנץ אומר איזה שהוא לא עושה את זה מסיבה תקציבית, אלא מסיבה ערכית. כלומר, הוא מבחינתו לא צריך תחנת רדיו בתוך צהל. אני מציע שבשביל הערכים של בני גנץ, כן, שילך לבדוק את ההחלטה של השופטת בבאר שבע היום, שדיברה על כך שהרמטכ"ל לא יכול להדיח מהצבא קצין ש... לא, אני לא רוצה פשוט להאשים חלילה אף אחד, לא נגדיר את זה כך, אבל הדיחו קצין במצח, שכנראה הוא לא היו מספיק רגישים שם למצב שבו חייל התאבד, אני בורר את מילותיי בקפידה, ושם תדבר על ערכים, בגלל ערכים. בני גנץ, אני מציע לך על ערכים, תתעסק עם אחרים, ותדבר קצת, לא עם שר התקשורת ושר המשפטים, אולי עם שרים אחרים. כן, יש לנו איזושהי תגובה בעניין הזה, אני מנסה להבין איזו תגובה. כן, אוקיי, אז בוא נראה את התגובה של גלי צהל להחלטה הזו של בני גנץ. כן, גלי צהל המציינת 70 שנה היא נכס צון ברזל בתרבות ובחברה הישראלית. גלי צהל היא בית לחיילים, בית ליצירה הישראלית, לתרבות ולאומנות, בית לאינספור עיתונאים מצוינים. גלי צהל היא בית לדמוקרטיה הישראלית ופרח מוגן שעליו יש לשמור מכל וכל. שמעת בני גנץ? ובכל זאת אני חושבת שחשוב לקיים את הדיון הזה. אתה יודע, אנחנו המדינה היחידה בעולם, אני חושבת עם תחנת רדיו צבאית. יש לקיים את הדיון הזה. לקיים את הדיון הזה לא בתקופת בחירות, לא כשאתה שם, אבל יש לנו איזה שקף. בואו נראה את השקף של גנץ. או, הנה ההתלבטות. אתם שמים לב מי מתלבט עם מי? ראש הממשלה החליפי, אליו הוא הביא ההכרעה של שר התקשורת גנץ, ושל שר המשפטים בני גנץ, ושל שר הביטחון בני גנץ. איך אומרים? אתה יודע מה? אל תתעסק עם הפרח המוגן שקוראים לו גלי צהל. אנחנו מתחילים. כן.
כן, אז שוב ערב טוב לכם. אנחנו מתחילים כאן עם החלק החשוב של התוכנית, הצגת הפרשנים שלוו אותנו במהלך כל התוכנית. ערב טוב, דוקטור לימור סממיין דרש, האוניברסיטה העברית. ערב טוב, מה שלומכם? אנחנו בסדר גמור. התחלתם בסערה גדולה, אני מרגישה הערב. סערה גדולה והערב עוד צעיר. והערב עוד צעיר, וצריך להגיד, הדיון על גלי צהל לא התחיל עד שלא היו שם כמה קולות ימניים. עד אז זה לא יטריד את מנוחתו של אף אחד המצב של תחנה צבאית. זה קורה רק כשנדמה שפתאום יש שם ביטוי לאנשים מאוד מסוימים. כן, וגם צריך לומר, אולי יש פה איזשהו פופוליזם בחירות כזה מצידו של גנץ. אני לא בטוחה שהוא באמת רציני מאחורי הכוונות האלה, אבל ימים יגידו. בוא נאמר גם ערב טוב לפרשנים שלנו שם מרחבת הבימה הקרירה, נווה דרומי ואריאל שנבל. שלום ערב טוב. ערב טוב. נחתום חן. שלום ערב טוב, אהלן. אנחנו קרירים, קרירים מחלנים. קרירים על גבול הקפואים, אבל כן. טוב, תחזיק. מה דעתך על גלי צהל? גם דעתך, נווה? ברדוגו, אני לא בטוח שאתה תאהב לשמוע את דעתי על גלץ. למה? יכול להיות שאני אסכים איתה. אתה יודע שאני מסכים עם הרבה מאוד מתוריך ודעותיך. תתפלא, לפני שאתה אומר, אני לדעתי יכול להסכים, אבל אני לא יודע אם אני אגיד כן או לא. תשמע, יש לי בן 11 עכשיו, לפני שנתיים הוא אמר לי שהוא רוצה כשהוא יהיה בצבא לשחק כדורגל בנבחרת של הצבא. אמרתי לו, אבל יונתן, אין נבחרת של הצבא בכדורגל. הוא אמר לי, אז למה רדיו יש? וזו דעתי על גלץ. קודם כל, אתה טעית, כי יש גם כדורגל, אם הוא יהיה שחקן מצטיין, קודם כל יש לו שם מדהים, יונתן. זה שם מדהים. יש, אם הוא יהיה שחקן מצטיין, הוא יוכל לשחק, תגיד לו במכבי תל אביב. טוב, תכף ננהל דיונים על כדורגל. אבל לא בקבוצה של הצבא, זה בדיוק העניין, לא בקבוצה של הצבא. בשחרור מהצבא. מיד פרשנות של ברדוגו גם בענייני כדורגל, אבל קודם השבעת הנשיא ה-46 בארצות הברית. בהיפוך מושלם לסערה סביב הבחירות האחרונות ולאחריהן, הושבע אתמול ג'ו ביידן לכהונת הנשיא ה-46 של ארצות הברית בטקס אפורי וכמעט ישנוני. סליפי ג'ו, כפי שכינה אותו הנשיא היוצא טראמפ, נשא נאום צפוי וגנרי שבלטה בו בייחוד שינוי המדיניות והפניית המבט של הממשל החדש לנושאי פנים. ישראל, איראן, המזרח התיכון ואפילו סין ורוסיה לא הוזכרו בו. השסע הפנימי, הנגיף שמשתולל על אדמת אמריקה והטלטלה של 4 השנים האחרונות עמדו במוקד. אבל ייתכן שהשקט מתעתע. ביידן לא בזבז זמן, ומיד לאחר ההשבעה חתם על צווים נשיאותיים המבטלים את מדיניות טראמפ, וכללו חזרה להסכם האקלים ורפורמות בתחום ההגירה. גם המינויים החדשים של הנשיא הנכנס מעידים שייתכן וגם כאן, 6,000 קילומטרים מגבעת הקפיטול, עשויים להתגעגע מהר משחשבנו לסערה המושלמת שסיפק לנו דונלד טראמפ. כן, זה היה היום ככה לא פשוט בשבילנו כישראלים להיפרד מדונלד טראמפ, כל הדברים הכל כך טובים, מרחיקי הלכת שהוא עשה בשבילנו כאן. אין מילים, באמת, באמת יום עצוב בשבילנו, אבל שם בארצות הברית, אתה יודע, גופי התקשורת השונים כבר חגגו, אנחנו בחשש מסתכלים על מה שקורה שם, על המינויים השונים של ג'ו ביידן, כבר אפשר לראות כל מיני שמות כמו ונדי שרמן, שהולכת להיות כנראה סגנית מזכיר המדינה, מי שהייתה האדריכלית של ההסכם האיראני, קצת מדאיג. ביל באונס. כן, מסתבר שכנראה, אנחנו נראה שהנציגים שביידן ימנה יהיו משמאלו. קודם כל, ביידן יש בעיה והוא צריך לפתור אותה עם 75 מיליון אמריקאים שהלכו והצביעו לדונלד טראמפ. זאת אומרת, השסע האמריקאי הוא מאוד מאוד גדול. החשש שלי בהקשר של הדברים שלך, ובטח אריאל הוא יותר מנוסה בצד האמריקאי, שהם יקריבו את מערכות היחסים עם ישראל, עם היהודים, בכדי לפתור בעיות פנים אמריקאיות. וזו בעצם אמירה די קשה כלפי היהודים בארצות הברית, שתמכו בביידן. המיינסטרים הישראלי, ראיתי חגיגה באולפנים, גם בארץ, ראיתי בהשבעה חגיגה באולפנים, ידעתי שעצוב בבתים. כן, אז בוא באמת נשאל אותך, שנבל, האם אנחנו, יהיה לנו כמה חודשים ככה לנוח, עד שביידן יתעסק בעניינים הפנים האמריקאים, ואז הוא יבוא להתעסק פה במה שנקרא בסכסוך הישראלי-פלסטיני. טוב, אז א', סביר מאוד להניח שכן, במגפת הקורונה הכתה
הכתה ומכה עדיין בארצות הברית באופן מאוד מאוד קשה, יותר מ-400 אלף מתים, וביידן יעשה הכל כדי קודם כל לייצב את המצב הזה, שכמובן קשור גם למצב הכלכלי. עכשיו, ברור לגמרי שבימים הראשונים, וכולם אומרים, הפוקוס הוא על שינוי המדיניות של טראמפ, וביטול הצווים של טראמפ, וכל מיני כאלה, מהר מאוד במפלגה הדמוקרטית שלו, כמו המפלגה הרפובליקנית, שהיא די מורכבת מאיזשהו בייס יציב, די מונוליטי, זאת גם בעיה אלקטורלית מצד אחד, אבל כשיש נשיא רפובליקני, די קל לו לנהל את העניינים, לעומת נשיא דמוקרטי כמו ביידן, שמהר מאוד יצטרך להתחיל ולהתעסק עם הפלגים בתוך המפלגה שלו, ויהיה לו מאוד לא קל. כשאגב ראינו את זה כבר ביום הראשון. לא ישפיעו על המדיניות כלפי ישראל, ראינו את זה אתמול בטוויטר, שהם ישר שינו, עוד לפני שהפלגים התחילו להתערב, הם ישר שינו את השם של השגרירות בטוויטר ושגרירות ארצות הברית בישראל, לשגרירות ארצות הברית בישראל, בגדה ובעזה. כן, זאת הייתה אולי איזושהי דוגמה קטנה באמת לפלגים שיש שם, אבל צריך להבין, הניצחון של הדמוקרטים בסנאט, זאת אומרת, העובדה שהם הצליחו לכבוש גם את הסנאט, כשהם ניצחו את שני המרוצים בג'ורג'יה, ובעצם הגיעו ל-50-50, ואז קמלה האריס היא הכל המכריע, אני בכלל לא בטוח שביידן, אם היו שואלים אותו קודם, היה אומר שהוא כל כך רצה את זה, מכיוון שזה דווקא מגביר. וגם צריך להגיד, אריאל, כבר ביום הראשון לכהונה שלו, ביידן חותם על 15 צווים נשיאותיים, חלקם מבטלים את הצווים של דונלד טראמפ. בהמשך מדברים על כך שהוא כנראה יבטל גם את אותו צו נשיאותי של טראמפ למלחמה באסלאמיסטים. גם בשורות לא טובות לישראל, אחרי כל החיסולים של דונלד טראמפ. בשורות מאוד מדאיגות. אני יכולה לקחת את הצד האופטימי רגע? כן, לימור, בוא ניתן לי לימור. אני אקח לרגע, אני לא אופטימי במובן של הציפיות שלי ממשטר ביידן, ובאמת מהכברת שאנחנו רואים שמסתמנת סביבו, למעט אגב שר החוץ שכבר התבטא ואמר גם שהשגרירות תישאר בירושלים, וגם שהוא כמובן שהסיוע לישראל הוא לא מותנה, אז יש שתי נקודות אופטימיות, אבל מדינת ישראל לא נמצאת באותו מקום שהייתה בו, לא במשטר, בשלטון אובמה, ולא כמובן עוד 4 שנים נוספות של טראמפ. השאלה אם הוא רואה את זה. אני אסביר מדוע. ראשית, הסכמי אברהם, יש פה ברית אסטרטגית חדשה נגד איראן, שלא הייתה לפני כן. יהיה מאוד מאוד קשה להתעלם מהברית הזאת, כי זה לא רק ישראל, זה אוסף שלהם של מדינות מאוד מאוד חזקות סוניות. וסעודיה שעדיין עוד לא במשחק. וסעודיה שבסופו של דבר נמצאת מאחורי הקלעים, וברור לגמרי באיזה צד היא נמצאת. אני מזכירה לכם את ארכיון הגרעין, שזה עוד דבר אדיר וחשוב מאוד, כי הוא חשף את הכוונות הצבאיות של איראן. כלומר, גם שירצו עכשיו לחזור כל הדריכלי ההסכם, שאמרו לפני כן, איראן עושה את הכל למטרות שלום ומחקר, ותנו להם לחקור, אז היום ברור שאין פה שום כוונה מחקרית. והדבר האחרון שהוא חשוב, זה הקשר של איראן ל-9-11. ביידן תמך באיראן כל הזמן, כי הוא היה בטוח שזאת חזית אחרת. כשמתחילות להתברר התובנות המודיעיניות שיש קשר כזה, יהיה לו מאוד מאוד קשה לחבק את איראן, כמו שעשו בממשל טראמפ. כן, אין ספק. נווה, אנחנו צריכים להיות מודאגים מהמינויים האלה של ביידן. אנחנו מדברים על רוברט מאלי, שכנראה יהיה השליח המיוחד לעניינים איראנים. גם היה איש אמונו של ברק אובמה, ראש ה-CIA עכשיו, כשהולכים למנות כל אותם מינויים שישראל צריכה להיות מוטרדת מהם. אני גם רוצה בהקשר של לימור, מה שהיא אמרה על איראן, אני חושבת שזו טעות, כי בעיניי ה-9-11 הוא לא רלוונטי, זה משהו שהם יזיזו אותו הצידה, יתעלמו ממנו, וכן יהיה להם רצון בעצם להחזיר את ההסכם, לאו דווקא כי הם מאמינים בו, אלא כי זה איזשהו סמל במלחמה מול הרפובליקאים בתוך ארצות הברית. זה לא, דבר אני אחד. לא אומרת שהם לא יחזור את ההסכם. כן. חשוב לי בהקשר של... בהקשר של ארצות הברית, גם להסתכל רגע אל תוך ישראל. כי אנחנו ראינו, דיברתם על השמחה באולפנים, אנחנו ראינו את השמחה בקרב אנשים שמזוהים בעיקר עם השמאל. צריך להבין, השבעת ביידן, עלייתו של הממשל הדמוקרטי, היא דווקא תורמת לנתניהו. נתניהו ייקח את המצב הזה, יאמר, אני כבר הייתי פה, הייתי במצב הזה, הייתי מול ממשל דמוקרטי שלא עד את ישראל, אני יודע מה לעשות. לדעתי, הקמפיין של הליכוד ייקח את הנקודה הזאת וידחוף אותה, וזה יהיה לטובתו. אני רוצה לומר עוד
עוד משהו אחד. תראו, החלוקה הכמעט ברוטלית בדרכו שלו, שהצליח לעשות טראמפ בארבע שנים האלה, במדינות החוץ שלו, ובמזרח התיכון בפרט, בין טובים ורעים, שקצת מה שג'ורג' בוש הבן עשה, אבל בעוד יותר אפילו גדול, החלוקה הזאת שמציבה את ישראל יחד עם איחוד האמירויות ובחריין ומרוקו וסעודיה מול הציר השני, זה משהו שיהיה מאוד לא קל לכל ממשל דמוקרטי לשנות אותו, מכיוון שהדבר הזה הוא לא רק היה איזה דוקטרינה שבא מאיזה הגיגנות מאיזה זה, רגע, ובעיקר לא נשיא כמו ביידן, שהוא אולי הכי קרוב לנשיא רפובליקני שהדמוקרטים יכולים להציג. כך שאני לא הייתי נבהל כל כך מהר, ויש להם קרבות פנימיים, והקורונה, בואו, אפשר להירגע. כן, כשאנחנו זוכרים באמת ברדוגו, איך ב-2009 ברק אובמה הפנה גב למנהיגים באיראן, אנחנו זוכרים איך הוא נתן רוח גבית לאביב הערבי, יש פחד בישראל שנחזור לימים האלה, או למדיניות הזו, שמה שנקרא, לוקחת את הצד הלא נכון בהיסטוריה. בהחלט, יש מה לחשוש, ברק אובמה ראה גם את המזרח התיכון דרך האחים המוסלמים, זאת הייתה חלק מתחילת השקפת עולמו, האביב הערבי, נכון. שהיה חורף קשה, חורף קר, לא אביב. אני סומך גם על עוד דבר אחד שלימור דיברה עליו קודם, זה הארכיון הארכיון האיראני שהמוסד הביא לארץ. מערכות היחסים בין גופי מה שנקרא הביטחון הסודי מאוד משמעותיים במהלכים העכשוויים, נכון? משתנה משטר, מזכירות המדינה תהיה עוינת, כן. בוא נשים את זה על השולחן, אבל גופי הביטחון 9-11, גם אם ישימו אותו בצד, אני לא בטוח שלא ירצו להראות לאמריקה באיזשהו פיגוע בעניין הזה, לא שאנחנו מתפללים חלילה. חס וחלילה, ואותי אגב מדהיג מדינות המפרץ שאמרו שגם הן הצטרפו כמו סעודיה להסכם השלום, אם עכשיו הם יעשו את זה תחת ממשל ביידן, לא יחששו מהחבירה הזו לאיראן, יש שם חשש, יש שם דאגה, הם כל הזמן בוחנים את זה מן הצד. גם הטורקים, תשימי לב, הניסיון של הטורקים גם בתקופה האחרונה להתקרב לישראל, הוא בא מאותו חשש, הם לא... שהם פתאום אוהבים אותנו, שהם חוששים מהצירים, נכון. היוונים והמצרים. אלא הם חוששים מהאיראנים, וארדואן יודע לקרוא מפה לא פחות טוב מאחרים. וצריך להגיד שבסופו של דבר, בימין הישראלי, כן, תהיה פה כמיעה, ואולי אפילו קריאה לכך, לשמוע היטב את עמדות המועמדים השונים, מה אתם הולכים לעשות מול הסיפור של איראן. אי אפשר כבר להתקפל פה ולחכות שמישהו ילך לנום עבורם בקונגרס, ואחרי שנה, שנתיים הם יגידו... בינתיים, מה עושה שם כרגע יאיר לפיד? שנה, שנתיים הם יגידו, כן, גם אנחנו התנגדנו, אנחנו נצטרך לשמוע את העמדות האלה מראש. כן, וזה באמת אולי צריך להיות הקו של נתניהו בבחירות, קו לא רע. לדעתי שכל הימים. יוצאים עכשיו להפסקת פרסומות קצרה, אל תלכו לשום מקום. חזרנו, ועכשיו קצת ענייני קורונה, נתונים מסמכים, אתמול התחסנו 200,000 ישראלים, זה פשוט מדהים. 205,000. כן, 200,000. מה את מזה? 5,000, את יודעת מה זה? כן, 205,000 איש, גם מנה ראשונה וגם מנה שנייה, יש לומר. חברים בחול, שלא מאמינים שאני מדבר איתם על המספרים האלה, קודם כל יש רכבת אווירית לישראל, של ישראלים, של כאלה גם שיעשו תעודת זהות, רק, את יודעת, כל מיני עולים חדשים כאלה בפיקציה. רכבת אווירית, נכנסים לבידודים, ובתנאי לקבל פה את החיסון. מדהים. אז בואו נחיל. צרות של מיליארדרים. קדימה. רגע לפני מה שנראה כסוף השתוללות הנגיף, וכשהאור בקצה המנהרה כבר נמצא בהישג יד, עברה השבוע ישראל את אחד מהשבועות הקשים של המגפה. עשרות אלפי מאומתים חדשים, עלייה במספר החולים הקשים, זעקות מנהלי בתי החולים כי העומס עלול להכריע, ותופעה מדהיגה של נשים בהיריון המאושפזות במצב כזה, הצטברו תוך ימים ספורים. ובתוך כל זאת, עולה גם המתיחות של חלקים בחברה הישראלית עם המגזר החרדי לשיא. תיעוד מחתונות ענק בניגוד להנחיות קוממו רבים, וכך גם אחוז החרדים הגבוה בין המאומתים. הפוליטיקאים החרדים ירדו למחתרת, ויריביהם תוקפים. נראה שגם אם הסוף נמצא מעבר לפינה, הכעס כלפי המגזר איתנו להישאר לקראת הבחירות, ובכלל, עם ובלי מסכות.
כן, אז מזל שאנחנו רואים סוג של ירידה מתונה בתחלואה, ולימור, יש דאגה כל הזמן, נכון, מהמוטציה, אם היא מדבקת יותר, מדבקת פחות, המוטציה הבריטית? לא, דווקא אני חושבת שמרבית המומחים כבר מסבירים שאין חשש לגבי המוטציה הבריטית. לא, יש... מדבקת יותר כן, זה כן. לא, סליחה, לגבי החיסונים. כן, לגבי החיסון. כן, אנחנו במשך השיחה שהייתה לנו לפני כן על החיסונים, סליחה, כן, כן. לגבי החיסונים, כמובן, דיברנו שיש המון דיסאינפורמציה שיוצאת לציבור לגבי החיסונים, שבסופו של דבר פוגעת בנכונות של חלקם להתחסן, ולכן צריך מאוד מאוד להיזהר בדבר הזה, אבל אני כן רוצה לדבר על, תאמרת על של חגיגת ה-4,000 שהייתה השבוע, כן, איזשהו ניסיון לעקר את כל ההצלחה של מדינת ישראל עד היום בהתמודדות עם הקורונה, מבלי לתת איזשהו קונטקסט. ואני רוצה רק לתת לכם נתונים ממש, ממש בקצרה של כמה מדינות בעולם, בסדר הגודל שלנו, במדינות ה-OECD, מרבית מדינות ה-OECD, שיעור התמותה שם למיליון נפש מעלינו. אז תקשיבו, מדינות בגודל שלנו. בלגיה, אנחנו, מדינת ישראל נמצאת על 450 בערך למיליון נפש, תמותה. בלגיה עם 1,700. סלובניה, סליחה, קטנה מאוד. צ'כיה עם 1,300. הונגריה עם 1,200. שוודיה עם 1,000, שוויץ עם 1,000, כל זה למיליון איש. בסדר? ועוד ועוד ועוד, אני לא אומרת על גרמניה וסלובקיה. וסלובקיה, תבדקו, תבדקו, למה אתם לא בודקים כמו שסלובקיה, סלובקיה בדקה את כל האוכלוסייה, נכנסה לסגר והתמותה הרבה יותר גדולה פי 2.5 מאיתנו. רק להגיד שעושים פה הרבה דברים, המצב הוא לא טוב, בין השאר כי לא נכנסנו מספיק מהר לסגר הזה, ההרמטי. זה שהפרו את ההחלטה בוועדת החינוך, על זה לא מדברים בשבוע של 4,000, לא אומרים למה שבועיים לא היינו בסגר. בני גנץ, אומרים רק את הנתונים. שהתעסק עם רם שפע ונתן לו לפתוח את היי עד יוד. נכון, בכל ועדת החינוך שהצביעה. אבל גם צריך לומר ביושר שיש בעיה עם כל אותן חברות בתוך החברה. החברה הערבית, החברה החרדית. יש בעיה ששיעור ההדבקה עלה, שלא עצרו אותו בזמן, זה נכון, אבל בהשוואה בינלאומית, מבצע החיסונים, שיעור התמותה למיליון נפש, שיעור המתים ביחס למאומתים, מצבנו הוא טוב. כן. אגב, בעיניכם הסגר הזה הוא מספיק אדוק, כי לתחושתי הוא יכל להיות יותר אדוק. בעיניי הוא יכל להיות הרבה יותר אדוק. אני הייתי מצפה לסגר כמו ליל הסדר בשנה שעברה, שממש כן. כדי לבלום את זה. אנחנו כנראה לא מצליחים, כי היכולת הישראלית, מה שנקרא, לשלוט בכל מיני אגפים שלה, היא מעטה, אבל זו המציאות שלנו. גם ישבו אותנו ליוון, ואני יודע שביוון המצב... הם לא עושים בדיקות בכלל. אגב, זה לא מדינת אי? יש לי חברים שגרים ברודוס, הם לא יכולים לצאת מהבית בלי לסמס, לאן הם יוצאים, מתי הם חוזרים, ממש הסגר... נכון, נכון, הסגרים מאוד הרמטיים. לשלוח אס-אמס של מתי אתה יוצא מהבית, אבל בואו נעבור גם להבימה, נשמע גם אתכם, נווה. האמת שממש לפני השידור אנחנו קיימנו בינינו כאן דיון על המצב, ובאמת... הנתונים מעודדים, לפחות איך שאני רואה את זה, אני לא רואה סיבה לאיזושהי הגמומיות, אנחנו רואים שהחיסונים נמשכים, מתקדמים. שמו, אני גם שמה לב שלאחרונה התחילה הפחדה חדשה לגבי סגר רביעי. אני לא יודעת אם נגיע לזה או לא, אבל אני חושבת שכשכל זה ייגמר נצטרך לבחון היטב את כל סוגיית ההפחדות שעברנו בשנה האחרונה, וזה נראה לי מחקר אנתרופולוגי ופוליטי מעניין. כן, אריאל. מסכים לגמרי. אני רוצה לתת שתי נקודות קצרות לגבי הקורונה. אחת, אני התחסנתי השבוע במתחם חיסונים בפתח תקווה, והתחננתי לאנשים שנמצאים לפניי ואחריי, שימרו בבקשה מרחק. התורים, אני מבין שכולם רוצים להתחסן, וזה נהדר, ההיענות היא נהדרת. אין לי ספק שהרבה מאוד הדבקות קורות בתורים למתחמים, וזה פשוט כל כך חבל, זה גם דבילי, אם חושבים על זה. אתם עומדים בתור להתחסן, בבקשה, תשמרו מרחק. זה לא כל כך ישראלי, הדבר הזה, תנסו לשמור מרחק, זה בשבילנו. אגב, אם יש משהו טוב שיצא מהקורונה, זה שאיכשהו למדנו לשמור מרחק בסופר, בבנקים, הלוואי וזה יישאר. במרכז החיסונים בשבוע בפתח תקווה זה לא כל כך עבד, ואני גם ראיתי פרסומים במקומות אחרים. זאת נקודה ראשונה. נקודה שנייה, אני לא יודע אם אתם יודעים או לא, יש כבר מצטבר פער של עשרות אלפי אנשים, עשרות אלפי אנשים שקיבלו את המנה הראשונה ולא באים לקבל את המנה השנייה, ואתם יודעים למה זה? יש גם עניין של בידודים, אבל זה גם עניין שקרה פה בעשרה ימים האחרונים של מה שנווה דיברה על ההפחדות, הקונספירציה
המופקרת הזאת של הניסוי בבני אדם, שהודהדה בכל מיני כלי תקשורת, היא חרפה, היא חרפה, וגם הסיפור על המוטציות שמנופח על ידי גורמים במשרד הבריאות כדי לשמור על ההרנות שלנו ועל ידי גורמים וכל מיני כאלה. לא, אני רוצה גם לציין, אריאל, אני רוצה לציין פה גם שמות, דוקטור טליה אלטשולר שחם, לא אלטשולר, מה שמשפחה שלה? טליה אלטשולר, מהמכון הישראלי לשוורץ. שוורץ, שכתבה בטוויטר ומתראיינת תחת כל עץ רענן וכותבת טור הדעה על איך אנחנו חלק מאיזה ניסוי שלם כזה. סליחה, אנשים קוראים את הדבר הזה ולא הולכים להתחסן, מדובר פה בפיקוח. הם שוכחים שיש פה סוגיה של חיי אדם. הציבור צריך לדעת, אוקיי? אין היום מחקר אחד בעולם שמראה על זן אחד, מוטציה אחת של קורונה, שהחיסון של פייזר או של מודרנה עוקף. אין דבר כזה. נכון. וגם אם החיסון לא יהיה 95%, אז הוא יהיה 80%. ה-FDA מחשיב חיסון טוב כשהוא ב-60%. אז גם אם החיסון ירד מ-95% ל-70 או ל-75%, עדיין זה עוקף. החיסונים האלה הם טובים. לכו להתחסן, ואם אתם מכירים איזה מישהו שחושש או משהו כזה, דרבנו אותו, לכו תעשו את המנה השנייה, ותקשורת יקרה. תפסיקו עם ההפחדה. נווה, אני רוצה לקחת אותך לחברה החרדית. את בתור מי שמתעסקת בתוך החברה הישראלית, ימין, שמאל. החברה החרדית, למרות שיש בה 50 גוונים של צבע, היא בולטת בצבע אחד די מתריס, הצבע אחד מתוך ה-50. תראה, אני תמיד אומרת שאני חילונית שתמיד מגנה על החרדים, תמיד מגנה על זה שמגיע להם ללמוד בהפרדה באקדמיה, שמגיע להם אירועים בהפרדה, שלא צריך להתנהג להם באיזושהי עוינות חילונית שהיא כופה עליהם משהו שהם לא מאמינים בו. אני חייבת להגיד לכם שהסגרים האחרונים סודקים אצלי משהו, סודקים בסמך הכוונה. יש לי קושי עם ההתנהלות של החברה החרדית, וגם חשוב לי להגיד, ברור לי ומובן לי, דיברתי פה עם המאפרת שהיא חרדית, היא אומרת שגם הם נכון. סובלים מהקבוצות האלה שהן קיצוניות ואלימות. היא אומרת למשטרה, אין מה נכון. לעשות, אין להם דרך להילחם בזה. אני מסרבת לקבל את זה. נכון, אני אגב נווה, ממש השבוע שמעתי את המילים חוצבות הלהבות של אותו מגיש ברדיו קול ברמה, שאמר, קרא לאנשים שלו, הוא אמר להם, בדרך אל החיידר, אתם צועדים על גופות חבריכם, תתעוררו, תיקחו את עצמכם בידיים ונשמרתם לנפשותיכם. שמענו כל מיני בלוגריות במגזר החרדי גם פותחות את הטלפון. הרב קנייבסקי רמז לאנשים שיש שם דין רוצח בכל הדברים הקשורים בהדבקות האלה. הנה השער של עיתון משפחה. שגם הוא מדרבן אנשים, גם פרסמו לא מעט מודעות שאומרים להם, תעשו חשבון נפש. צבע אדום של דם. איננו לא ראו. אני גם חושבת שיש פה בעיה, אולי לא מדברים עליה מספיק, של הנגשת מידע. אנחנו הרי צורכים טלוויזיה, תקשורת, עיתונים, סמארטפונים. אין את זה בחברה החרדית. אנחנו בסגר השלישי, אבל זה משהו שעדיין צריכים לחשוב איך לפצח אותו. נכון. איך להתמודד עם כל מיני קונספירציות. בפיקוד העורף, אגב, מנסים כל הזמן למצוא את הפתרונות האלה. יש את הנייס, את הקווי נייס, וכל אלה מנסים לעשות את זה. נייס. ומעל כל הסיפור הזה צריך לומר, יש משבר מנהיגות אדיר במגזר החרדי. הוא הולך ומתפרק. יש את ירושלים ותל אביב ואת הסוינים ומחבלים ומה שפעם היו המחלוקות הגדולות של החסידים לעומת הליטאים. יש משבר מנהיגות ענק. יש שם וקום, כן. הם כמובן לא ידעו בזה, כי הדמורים שלהם הדמורים, אבל יש שם וקום ובעיה, וזה איזה, כן. מגזר שהוא כבר מזמן לא גוון אחד, ואת התוצאות הטרגיות אנחנו... נכון, נכון. אז מצטרף לא בעיה, אני קוטעת אתכם, כי אנחנו מצטרף אלינו כאן באולפן יצחק קשת, ראש עיריית חריש, שלום, ערב טוב. שלום, ערב טוב. מה קורה אצלכם שם מבחינת תחלואה? אצלנו בחריש זה די עולה, יורד, היינו יורקים לא למזמן, עכשיו עברנו צהוב, לא מזמן אדום, זה כל הזמן משתנה, אבל סך הכל ברוב התקופה היה מצב יותר סביר. יש איזה חשש מחגיגות הטישים לקראת ט"ו בשבט? לא, סך הכל אצלנו, העיר מיורבת, מגוונת, אין לא טישים ולא התקהלויות כאלה ואחרות, כל מוסדות החינוך סגורות. מסוגרות, לא חיידרים, שום אבל דבר. אבל שבת אתם החלטתם לפתוח מרכולים. זאת אומרת, אתה חובש כיפה,
אתה עיר מעורבת חרדים, דתיים לאומיים, חילונים, ואתם מקבלים החלטה כזו לפתוח מרכולים בשבת, דווקא חריש. אני אדייק. קודם כל, כל מה שפורסם וכדומה, יש הרבה דיסאינפורמציה לצערי, אין פתיחה של מרכולים, אין פתיחה של מסחר. כל מה שעשינו צריך להבין, חריש זאת עיר חדשה. אין סטטוס קוו. אין איזה היסטוריה שאומרים מה שהיה בעבר. לא משנה, מה החלטתם? תגיד לי מה. אז החלטנו להסדיר את זה בגלל המחלוקות, כדי שידעו שמגיעים לעיר חריש, מה מותר, מה אסור. לא כל דעלים גבר, מה שקבענו זה להסדיר את חוק השבת בחריש, באיזה מקומות מותר לפתוח, באיזה מקומות אסור לפתוח. אתה אומר, יצחק אשת, שבחריש יהיו מקומות שיפתחו בשבת. כן. זו החלטה של עיר חדשה בישראל, זאת אומרת, זה הדבר המרכזי לקבל אותו, לפתוח בשבת. באשדוד הייתה מלחמה, ולא, דרך אגב, סטטוס קוו לא... שצריך לומר, אגב, עיר עם אוכלוסייה דתית מאוד גדולה. אני לא יודע מה באחוזים, אבל... 50% דתי, 50% חילוני. העיר מאוד מגוונת, מנעד רחב של כל הציבורים, מיקרוקוסמוס של החברה הישראלית. צריך להבין, בסופו של דבר, אנחנו רוצים שיהיה שלום בתוך העיר. אבל זו מדינה יהודית. מדינה יהודית, חד וחלק. מדינה יהודית, שבת, שבת היא ערך. ובינתיים, ערך עליון. אז אני אגיד לכם, קודם כל, אם אפשר לדבר... בינתיים, ראש עיר, אתה חוטף לא מעט אש, יש תגובות ביהדות התורה. חבר הכנסת פינדרוס, בוא נראה פה על המסך את הציוצים. יושב ראש סיעת יהדות התורה, יצחק פינדרוס, בתגובה לאישור חוק המרכולים במועצה המקומית חריש, שוב מיעוט חילוני, ליברלי, אוכף את דעתו על רוב הציבור היהודי במדינת ישראל, שרוצה וצמא לדת ומסורת ישראל, וכך הם ממשיכים. מה יש לך לומר? אני רוצה להגיד דברים לדיוקם. בדיוק הפוך. יש חוק במדינת ישראל שמתיר פתיחה של בתי עינוג, בתי קפה, מסעדות בכל העיר. חוק המדינה. מה שאנחנו עשינו, באנו והגדרנו איפה אסור. איחלנו איסור על 80%, 90% מהעיר, שהעיר סגורה. אנחנו איחלנו חוק שמעשה שמר... לא מדובר על בתי עינוג, אתה פותח פה מרכולים. לא, אז אני אמיד אותך על טעותך. לא מרכולים. פיצוציות נפתחות? פיצוציות זה משהו אחר, אבל פיצוציות, זה לא מרכולים. חנות מקולת נפתחת? לא, יכולה? לא. סופרמרקט לא נפתח? לא נפתח. אז מה נפתח? לא, אמרתי. רק בתי קפה? בתי קפה, פיצוציות, פיצוציות. זה הדברים. על פי חוק שגם ככה העיר מותר להם לפתוח, רק מה, הסדרנו את זה, שרוב העיר סגורה, ולמעט אזורים אתה מרגיש שזו החלטה, שעם כל הכבוד לך, כאילו, חובש כיפה, אני חושב שזו החלטה שראוי לקבל אותה. אז אני אגיד לך. ברדוגו, אתה לא גר בתל אביב? אני גר בתל אביב, אני מוכן שתל אביב תהיה סגורה בשבת. אז אני אגיד לכם משהו. אני אגיד לך. לא, אני מוכן, לא מפריע לי. שתהיה סגורה, אני... אז אני אגיד לכם. מעניין הדיון פה, התל אביבי אומר לדתי מחריש לסגור מסעדות. אז אני לא אומר לו לסגור, אני אומר מה מפריע לך, אני... אז אני אגיד לך. אנחנו עשינו חוק ששומר על השבת, כי המצב היה ש100% פתוח, פרוץ, מי שרוצה יכול לפתוח איפה שהוא רוצה. אנחנו הכנו חוק שסוגר 80-90% מהעיר. אז איך אתה אומר לי שאנחנו מתירים? אנחנו לא מתירים. עצם העובדה שהתארת, ואתה לא רוצה להגיד... לא התארת, אנחנו הכנו איסור. מה שהיה מותר גם... אני נגד להתיר. זאת אומרת, אם היה אפשר לסגור את הכל, הייתי סוגר את הכל. אני חושב שגם אנחנו היינו באותה דעה, אבל אין לנו מציאות של כפייה. אנחנו לא... אנחנו יש בחירה חופשית ביהדות. אתה לא יכול לכפות את הדעה שלך על אף אחד. מי שרוצה לשמור שבת, ישמור שבת. מי שלא רוצה, אתה לא תקפה את זה. ואז אתה בעצם אומר שהשכונות האלה שבהם אתה מתיר, אלה יהיו שכונות שדתיים לא ייכנסו אליהם. לא, זה לא נכון. זה בפתח העיר, זה לא שכונות שלמות, זה חלקים מסוימים מאוד קטנים שבתוך העיר, זה לא שכונות שלמות. לא גרים שם אנשים, תושבים? בפתח העיר, בכניסה לעיר, באזור שהוא פחות מיושב, יש אזור שהוא נקרא מער, מרכז העסקים הראשי, ששם יש תושבים, במקום פחות. מער זה חלק מרכזי מהעיר? זה חלק מרכזי, אבל לא מבחינת התושבים. וגם מה שאמור להיות פתוח, הוא פונה בכלל ליישובים סמוכים. אולי רק במשפט לסיום, כדי שנסיים בנימה חיובית, מתי ייפתחו באופן כללי דברים בחריש? הייתי שם פעם אחת, אתה יודע, מצאתי איזה בית קפה ורצתי לעברו, ואמרתי, יש פה מה לעשות, מה קורה עם העיר? אז אני יכול להגיד לה שהקצב ההשתנות הוא קצב אדיר. העיר יפה. יפהפייה. העיר הכי מתוכננת והכי מתקדמת במדינת ישראל היום, דה פקטו. טוב, תביאו עוד מיזמים, עוד חנויות, מרכזים קהילתיים, יש תקן חנייה לרמה תקן. קניון, משהו, תן משהו. אז אני אגיד לכם. רגע, לפני כן, כמה תקן חנייה שלך? התקן 1.2. 1.2, עיר חדשה? כן, דווקא הפוך. בערים חדשות התקן הולך ויורד, כי הולך להיות יותר תחבורה ציבורית, פחות תחבורה פרטית. יאללה, עיר בצמיחה. הייתי בין אלה שהקימו את מודיעין, אותה אמירה נאמרה אז. יצחק אשת, תודה רבה שבהצלחה, שרק תעלו ותפרחו. תודה גם לכם. אנחנו הערב בעשר, יהיה כאן יורם גאון ועודד מנשה בתוכנית מיוחדת, כדאי לכם לחכות, בואו נראה קטע. אם אני יכול לנסוע לדובאי חופשי, אני יכול לנסוע למרוקו חופשי, אני יכול לקבל חיסון
הרבה מהר יותר מכל ארץ שבעולם. אם אני עכשיו רואה שפתאום משהו שייחלתי לו בכל מאודי קורה, וזה גם בחירות, אז שזה יהיה בחירות. מה אכפת לי? מה אכפת לי? אני יוצא נהנה מזה. אני יוצא מזה נזכר. מה אכפת לי שזה... אתה יודע מה? גם הבחירות שעכשיו עושים, זה גם בגלל בחירות. כן, זה היום ב-10. אנחנו יוצאים עכשיו להפסקת פרסומות קצרה מיד אחריה. כל העניינים הפוליטיים, המשפטיים, החמים של השבוע. אל תלכו לשום מקום. חזרנו, ואנחנו עכשיו עם עניינים משפטיים, ומצטרף לנו עורך הדין שמחה רוטמן. שלום, ערב טוב. שלום וברכה. שבוע משפטי סוער. כן, לא קרה לנו כבר הרבה זמן שיש משפטים על הפרק. כן, אם אתה רוצה להתחיל, ברדוגו. שמחה, השבוע אביחי מנדלבליט, היועץ המשפטי, קובע בדיוק מי קובע פה במדינה, אין ממשלה, הוא מודיע לשר האוצר, אתה לא יכול להביא תוכנית כלכלית, לא יודע מה שר האוצר צריך לעשות, אם לא תוכנית כלכלית, מודיע לשר לביטחון פנים, אתה לא תעשה, בוא תן לנו סקירה ראשונית, מה מותר ומה אסור, על פי מנדלבליט. טוב, אולי דרך אגב, הסגרו לי גם את הטוויטר, אבל... תיזהר, כן. זה בשלב הבא. אבל... אוטוטו, יש את המחלקת הסייבר. לא, כי כבר את גלת סוגרים, ועל זה הוא לא דיבר. זה מותר לעשות בממשלת מעבר. זה מותר לעשות בממשלת מעבר, אני רוצה גם על זה תתייחס. אז באמת יש פה בעצם מעורבות, אותה מעורבות, אבל שתי סוגיות שונות. הסוגיה הראשונה, בעצם הוויכוח שהיה בין השר אוחנה לבין מנדלבליט על שאלת חיסוני האסירים, בעצם נוצרה פה איזושהי סיטואציה מאוד מצחיקה. בתחילת השבוע יש דיון, השופטים פחות או יותר אמרו, הוגשה לנו איזו עמדה מאוד יפה וארוכה, ערב לפני מצד מנדלבליט, ארוכה ארוכה, עשרות עמודים, עמוד אחד עם עמדת השר אוחנה, שעשו טובה והסכימו לשים אותה באחד הסעיפים בסוף, עמוד אחד של השר אוחנה, שהוא אומר, רבותיי, אין בשום מה לדון, אני אמרתי קודם מחסנים, סוערים, אחר כך אסירים. סיימנו לחסן סוערים, התחלנו לחסן אסירים. אבל אומר לו מנדלבליט, אומר לו מנדלבליט, לא, אני בכלל רוצה... בשביל הפעם הבאה. אז אמר לו... זה כמו הילד שבא הביתה, ואבא שלו נותן לו סתירה. אבא תגיד לו. לא, נותן לו סתירה, אז הוא אומר לו למה? הוא אומר לו, זה בשביל הפעם הבאה. אז זה בדיוק מה שמנדלבליט עשה. בשפה המשפטית קוראים לזה עתירה תיאורטית. אתה רוצה משהו לפעם הבאה, תבוא בפעם הבאה, אל תבוא עכשיו. עכשיו זה לא רלוונטי. בית המשפט פחות או יותר אמר את הדברים, היו שם גם כמה חילופי דברים מאוד משעשעים למי שחושב שהדבר הזה מצחיק, שמגיע הליך משפטי, והצד, השר לא מיוצג בכלל, שזה מייצר המון סיטואציות אבסורדיות. זה סוגיה אחת שהתחלנו את השבוע. אנחנו מסיימים את השבוע עם סוגיה שהיא הרבה הרבה, אמנם הרבה, הרבה יותר רחבה. ומה זה? סוגיית ממשלת המעבר. אנחנו יודעים, חוק היסוד קובע, ממשלה יוצאת, תמשיך במילוי תפקידה, עד שתיכנס ממשלה חדשה, יש רציפות ממשלה במדינת ישראל. לא, אין וקום שלטוני. עכשיו, היה על זה דיון, כשקבעו את זה בחוק היסוד. אמרו, אנחנו לא רוצים וקום שלטוני, אנחנו לא רוצים שהמשפטנים החליטו לנו מה כן ומה לא. ממשלה לכל דבר ועניין. בא בית המשפט ואמר, עכשיו, זה נקבע במפורש בחוק, זה לא זה. ואז בא מנדלבליט. בא בית המשפט ומנדלבליט בעקבותיו, ואומר, לא, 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 ממשלת מעבר, אתם מוגבלים בעילת הסבירות, מה סביר ומה לא סביר, וכמובן, אני אחליט לכם מה סביר לעשות בזמן ממשלת מעבר. אבל הקטע הכי טוב, שאנחנו בכלל לא בממשלת מעבר. אנחנו בכלל לא בממשלה יוצאת. כן. ממשלת מעבר מתחילה, ממשלה יוצאת הבחירות. מתחילה. אחרי הבחירות. עכשיו פה עוד לפני הבחירות. רגע, בוא נצרף אלינו את נווה דרומי ואת אריאל שם בתל אביב. נווה, את, מה את חושבת על מה שמנדלבליט בעצם מייצר לנו פה? אני בעיקר כבר לא מופתעת. אני פשוט לא מופתעת, אני מחכה שיום יבוא ואנחנו נופתע ממהלכים כאלו ואחרים. לצד הלא מופתעת, אני חייבת להגיד שאני גם מיואשת. אני חושבת שהנושא המשפטי פשוט הפך, מצד אחד הוא הפך למשהו שכולם מדברים עליו, כולם מתעניינים בו, מצד שני, אין לנו את הדרך לטפל בו. אריאל? אני מוכרח לומר ש... סליחה שצר עולמי כעולם... נמלה, אבל הבית שלי נמצא מרחק של פחות מ-400 מטר מהבית של היועמ"ש, ואני בעיקר סובל מההפגנות ומהפקקים שסוגרים לנו את כל השכונה כל שבוע בשביל זה, ואם להיות טיפה ברצינות שקשור לזה, העובדה שהמשרה הזאת הפכה להיות
משהו שהוא, אני לא יודע אם פוליטי או שמפגינים עליו פוליטי, זה פשוט דבר נורא נורא עצוב. כן, אני לא, באמת, אני לא מומחה כמו, כמוך ברדוגו וכמו שמחה וכמו כאלה, באמת שאני לא יודע, אבל עצם העובדה שהמשרה הזאת שאמורה להיות בצל ובשקט של מישהו שקובע את זה, העובדה שהיא שיניתה בעצם סוג של כלי ניגוע. אני יודעת מה אתה רוצה להגיד. הבן אדם גר בפתח תקווה, פתאום הקימו לו בלפור ליד הבית ומפגינים, כי שם באמת ראש הממשלה גר, חבל שאתם מפגינים בבלפור, לכו תפגינו. חשבתי שתגידו פרשת משפטים, בושה. אני דווקא חשבתי ששמחה יגיד, שנאבל, עד שסוף סוף קורה משהו בפתח תקווה. בדיוק, גם נכון. אבל באמת, זה הפך להיות בית ראש הממשלה. אבל שים לב, אנחנו בשבוע שכל הזמן אנחנו עוסקים מהיועץ המשפטי, דבר שהיה צריך להיות יועץ, ואנחנו צריכים כן לקבל או לא, וגם השבוע אנחנו מקבלים את תגובת עורכי הדין של נתניהו לכתב האישום, שהוא כבר כתב אישום חדש לגמרי. שמבקשים, יש לומר, לבטל 300 סעיפים. לא, מתוך ה-315. יש גם עניין שבעצם הוגשו כמה בקשות, גם תשובה לכתב האישום, שמאוד מעניינת על ידי כל הנוגעים בדבר, גם פרקליט נתניהו, גם פרקליט אילוביץ', גם נוני מוזס, כולם הגיבו להליך. אתה מדבר איתי, לא עם רונן. וגם כמובן הנושא של בקשות למחיקת סעיפים מכתב האישום המתוקן, כאשר הטענה שבאמת בעיניי הכי מדהימה שיש, אומרים פרקליטי נתניהו, ואני מניח שהם יודעים את מה שהם אומרים, הם לא היו מתבזים באמירה לא נכונה, הוא בכלל לא נחקר על כל המקרים האלו. אתם לא יכולים להגיש כתב אישום על משהו שאדם לא נחקר לגביו. עכשיו, אם מישהו מכם זוכר בעל פה את ההתחלה של הספר על המשפט של קפקא, שאומר מישהו כנראה הוציא את דיבתו של יוסף קופראה, כי יום אחד הוא נחקר, אומרים לו, במשפט כבר תדע על מה מאשימים אותך. זה ממש קפקאי קלאסי. אבל למה הדבר דומה? לדוגמה, נגיד, אם היו 315 מעטפות כסף, נגיד, באשמה הכי חמורה, ומאשימים במישהו בשוחד, קבלה ב-315 פעמים של השוחד. ובאים למשטרה ולא חוקרים אותו על 300. אז אנחנו ואומרים לו, במשפט נגיד לך את זה. זו התוצאה של מה שקורה. מעבר לנושא הזה, זה גם כמובן, היה שימוע. הבן אדם בשימוע בדרך כלל מתייחס להאשמות. אולי הוא היה מוריד לכם סעיפים. אולי בחקירה. אולי בחקירה. שום דבר מהדברים האלו לא קרה. טוב, אז לטובת שמחה, אני אגיד שזה מבחינתי, זה עוד דוגמה השבוע הזה לבעיית המשילות הקשה שיש במדינת ישראל. ושוב, אם לא תקום פה ממשלת ימין מובהקת, הבעיה הזאת לא תטופל כנראה. לעולם. זה לא יקרה בממשלה שבני בגין כנראה יהיה עכשיו השומר הסף החדש, וזה לא יקרה בממשלה שיש בה את ניסן קורן כמו שראינו. זאת אומרת, אין ספק שצריך פה מדיניות אחרת, שאולי תקרה אם תראה פה ממשלת ימין. ובאמת אם דיברת על בני בגין, זה לוקח אותנו לעניין הבא, עניינים הפוליטיים של השבוע, בואו נתחיל. תשאר איתנו. מעודדים מהצלחתם במאמץ להפיל את הנשיא טראמפ בארצות הברית, נחתו בשבועות האחרונים בארץ יועצים אמריקאים שגויסו לקמפיין תקווה חדשה במטרה אחת, לנצח את נתניהו מימין. אל הרק לא ביבי הישן והמוכר נוסף ניחוח אמריקאי ומעוקצה, ובהתאם לכך המסרים, התשדירים והרעיונות הוקצנו, ונתניהו נצבע לידי יריבה ממפלגת שר כמסוכן לישראל, לדמוקרטיה, ובוודאי שאיננו ימני. התוצאות, אם לשפוט על פי הסקרים, לפחות עד עכשיו די פושרות. מימין לימין, סמוטריץ' ממשיך לחוות בבנט, שמצידו הולם בסמוטריץ', הבית היהודי או בכינויה הישן המפדל, ממנה לראשונה אישה לראשות המפלגה, בדיוק בזמן מגיעה בוודאות יחסית גבוהה לקץ דרכה ההיסטורית. כן, אז שר הולך בכל הכוח על הקו הזה של רק לא ביבי, מגייס לשורותיו גם את דוד אלחייני, גם את בני בגין, ועכשיו גם מה? גם דני דיין, זה מפלגת נעלבים, זה מפלגת כפויי טובה. ועכשיו זה היועצים שאמורים ללמד אותו. וזה הדבר הכי מרכזי. גדעון שר, שהמפלגה שלו כולה מוטה שנאה, מביאה בעצם את הפרויקט הכי קשה שהיה בארצות הברית לנגד דונלד טראמפ, כן. פרויקט לינקולן. כן. פרויקט שהיועצים, ארבעת היועצים שהוא הביא לארץ, במשך תקופה ארוכה, עשו דמוניזציה למצביעים של טראמפ, לטראמפ עצמו, וכרגע הם באים לארץ
כדי לעשות דמוניזציה למצביע הליכוד. אבל שזה, שזה מעניין לך שעצמו, כי אני אומרת, הליכוד תחת נתניהו עם שלושה כתבי אישום, הביא הכי הרבה מנדטים, 36 מנדטים לליכוד, אבל משמע, הוא רוצה לבייש אותם. אבל תן לי רק משפט, רוצה... אבל תן לי רק משפט, כי המצביעים של הליכוד חושבים באמת שנעשה עוול לנתניהו, ולכן הם מצביעים לו. אבל במועד ב' זה לא של... נכון. מה שאת אומרת לא היה במועד ב'. במועד ב' הצליחו לבייש את מצביע הליכוד, והשאירו כ-200,000 מצביעי הליכוד, הם חזרו okay. במועד ג' וזה מה שרוצה לעשות מה כרגע קמפיין ש... לינקולן אבל, של... אבל מה שאני תוהה זה ברגע שתהיה מפלגת שמאל או איחוד בגוש השמאל שר יפרק מלשקול אם עד עכשיו זה היה okay. רק לו נתניהו, עכשיו זה רק לו ליכוד ואת זה צריך להגיד כלומר, די הלגיטימציה פה היא לכלל 1,300,000, כן, בווריאציות השונות של מצביעי הליכוד, וזה ניסיון לעשות איזשהו cut paste מארצות הברית, דה-לגיטימציה להיותך רפובליקני. עכשיו, בלי קשר שהמדיניות של טראמפ ושל נתניהו בענייני הקורונה היא הופכית לחלוטין, בלי קשר לכך שנתניהו לא מנהל פה שום קמפיין, ככל שרוצים להגיד, סינה והסתה, לא נעים להגיד, קמפיין love and peace, כן, הכל פה זה אהבה ואהבה תנצח. שימי לב למילים של שר, ברדק, ממלכתיות ואחדות. מטורף לראש הממשלה. ומצד שני, אנחנו שומעים פה המון המון אמרות, סמויות המפורשות של הסתה ושל שיסוי מכוונות, כדי לנסות לעשות פה את אותו מהלך של דה-לגיטימציה. נווה, מתי זה מגיע למצביעים? בואו נתחיל עם נווה. מתי זה מגיע למצביעים של הליכוד? הקמפיין הזה? אני רק רוצה להגיד לכם שכל ה... אני רוצה להגיד לכם שלפני דרך שנה ישבתי עם... יצא לי לדבר עם גדעון סער ושאלתי אותו, מה דעתו על נסיכי הליכוד? אותו תואר שבעיניי לפחות הוא תואר שהוא תוצר של נטו תורשה. זאת אומרת, אין שם תורשה אידיאולוגית, אלא תורשה של התואר. והוא אמר לי שהוא שונה. כך שהצירוף של בני בגין היום הוא מאוד מעניין. בעיניי לבני בגין, מבלי להעליב, אין כוח אלקטורלי. כלומר, הצירוף שלו הוא צירוף שהוא רק בגין קריאת תיגר או סימון של איזה דרך מה המפלגה בוחרת. אין לו שום כוח אלקטורלי. אני מסכימה עם ליטלי, מאוד צודקת, שברגע שיהיה איחוד בשמאל, נראה אנשים עורקים מתקווה חדשה לכיוון השמאל. אני חושבת שיום, ב-24 למרץ, יום לאחר הבחירות, הפער בין תקווה החדשה לבין הליכוד יהיה לפחות 15 מנדטים. כן. אל תשכחו שוב, יש לנו גם את ביידן, גם נתניהו הולך להגיד שהוא 15. עכשיו צריך להביא את הפייזר של הכלכלה. התבלבלת, 25 מנדטים. וזה בעיניי משוך אנשים לליכוד? נווה, 25 מנדטים יהיה הפער. לא, אני... גם כשאת לוקחת את הזווית הזו ואת אומרת של... היא חלק מפרויקט לינקולן. לא, יש לה שפה כל כך יפה, כל כך עדינה, לא, היא לא יכולה להיות כזו. אבל הקלטנו את זה ברדוגו, אנחנו נקליט את התחזית. לא, אני מוכרח להגיד לך שאני חושב ש... אני אגיד לכם שאני באמת חוששת, אני חוששת לימינה ולבצלאל סמוטריץ', כי אם הם יהיו על סף אחוז החסימה, זה לא יעזור לליכוד. וזאת באמת בעיה. חד משמעית, שנאבל, מה קורה שם עם האגו בציונות הדתית? למה הם לא מתאחדים? אז רגע, שנייה קודם עם הציונות הדתית שהיא לא כזאת חשובה כמו שאנחנו נוהגים לעשות. אם הם לא יעברו את אחוז החסימה הם מאוד חשובים, מאוד חשובים. בסדר, תראו, אני לא מתרגש כל כך מיועצים שעוברים, בואו היועצים ביום אחד הם פה וביום אחד הם שם, וכל גנן יודע שהגנן הכי טוב לא יצליח להוציא תפוחים מעט, עץ לימון, כך שעם כל הכבוד ליועצים האלה ולאחרים. והנקודה השנייה היא שאם החבר'ה של פרויקט לינקולן ינסו ללכת עם אותה אג'נדה ועם אותו קמפיין בעצם, קודם כל בואו, טראמפ כמעט ניצח, כן? ומה שהפסיד לטראמפ את, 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 את הנשיאות השנייה זאת הקורונה, שגם בלעדיה הוא כמעט וניצח. ובעוד טראמפ לא התנהל טוב בקורונה, כן. ביבי, לפחות כך זה נראה, מנצח את הקורונה, כך שאני לא מתרגש מכל הלינקולן, הביאו את לינקולן והביאו פה והביאו שם וזה. ולגבי הציונות הדתית... רק במשפט? במשפט? בערבית אומרים, אוי נבח, נו, מה נעשה? אנחנו כל פעם חוזרים לבור הזה. אוקיי, אריאל שנאבל, נווה דרומי שם מהבימה, תודה, דוקטור לימור סממיאן דרש, תודה רבה לך, גם לך עורך הדין שמחה רוטמן, יעקב ברדוגו, תודה רבה. תודה רבה. סוף שבוע, נעים מיד אחרינו, איתמר פליישמן והפטריוטים, שתהיה לכם שבת שלום, המשך צפייה נעימה.